Medytacja. כיום נדבר על ריינסטיק. כלי מנגינה זה מחובר מאובייקטים, מאובייקט וממשמעות, ממשהו שקשור לטבע. Rain, stick. ישנם עמים, ישנם בני אדם כיום, אף בנוף העירוני, שמחוברים לכלי נגינה, טבעים, ומשתמשים בהם לצורך הגנה, או לצורך שעשוע, או ככלי מוזיקלי לחנך לאהבה של טבע. של משמעות אמיתית של מה זה טבע בבית, מה זה טבע מוזיקלי בבית, מה זה להיות קשור לכלי מוזיקלי שעושה מוזיקה אולי טיפה מינימליסטית, כן? ללא אלקטרודות, ללא אלקטרונים, ללא מעברים חשמליים, ללא סירקולציה של גלי הרדיו, ללא חשמל, ללא מחשוב, ללא תכנות. כל אלה אדגים בססיות הבאות, אך בחרתי להתחיל בכלי נטורליסטי. Mindfulness. כשבן אדם רוצה ושואף להירגע, למצוא קרקע בסביבה סואנת, גועשת, לא ברורה, לא מובנת, לא לא מתאימה. אדם מחפש משמעות. או אדם אינו מחפש משמעות, הוא מחפש כלי מחבוא. להחביא את עצמו, את עצמה, מישהו, משהו. לעתים מוזיקה משמשת כמחבוא או מסתור לרגשות. לאמוציות לא חיוביות, לפחדים. להוכחת עצמי בצורה שונה, מגוונת. אני כותבת מוזיקה שונה למיינדפולנס, לסטודיום או יוגה, למדיטציה, אף אם בליווי של טקסטים, ממסורות מדיטטיביות שונות, עליהם משוחח בהמשך,
אני שמחה לפתוח ולהתחיל את את המקור כיום. בבתי ספר אני לא מנגנת. בבתי חולים אני לא עושה מוזיקה. מוזיקה של ריכוז. סאונדים שהם אלמנטריים. שאלתי את המוכר שמכר לי את הריין סטיק. שאלנו, אני הייתי אז לא לבד. יש גשם, אז יש ריינסטיק. אני מודה על האפשרות להביא צלילים אלמנטריים לתוך הסביבה, לתוך ה-urban view. הם מביאים שקט ושלווה, כי אנחנו חלק מהנוף. החל מתקופת קורונה וירוס ישנן הרבה בקשות להשקטה, אך תוך כדי שמירה על איזון עם הסביבה האלקטרונית, תוך כדי שמירה על גבולות של הסייבר סנגס, של הקהיליות הווירטואליות, תוך כדי ניקוי או התנקות מהרעש, מהספקולציות הסביבתיות, וריכוז של המיינד, של העצמי, בעצמי. לא ברעשים חיצוניים סביבתיים, ותוך כדי שמירה על הקשר, על הקומוניקציה. יוטיוב, כן? אז יש טיוב. יש ברכה מאפשרות לעסוק בכך ולשמור על תקשורת בטוחה ומוזיקלית חיובית. ושלום.